שנייה, זו הכרה מיוחדת. זו הכרה מיוחדת. ובאמת היו כאן מההתחלה יש כאילו תמונה שלנו בקפריסין. והם המשיכו והם התמידו והם עשו את כל מה שצריך. אז יש אנשים שלוקח להם מהר והם עושים את זה מהר, ויש אנשים שממשיכים כי הם מאמינים בדרך, כי הם יודעים שזה המקום הנכון והם יעשו את כל מה שצריך, וגם אם זה ייקח קצת יותר זמן אז זה בסדר. נו, הרבה מחיאות כפיים, נתנו. מי שמכיר אותי יודע שאני לא הכי אוהב במות, כאילו הייתי מעדיף לעלות עם כל הסצנה יורד עם כל הרגעי פורים בהתחלה, כאילו והיה עדיף. אבל ככה, אנחנו כבר 5.5 שנים בעסק הזה, ואני התחלתי, באמת, אני הסתכלתי על עצמי ועוד כאילו הציע לי את ההזדמנות הזאת, למעשה מישהי אחרת צרפה אותי למשהו, ואז כשראיתי את וואט ונצ'רס, למעשה זה עוד מי שהיה בשבילי אפליין כל הזמן. אני 8.5 שנים לא תיעדתי, כאילו ראיתי את זה פעם ראשונה ואמרתי וואלה, 8.5 שנים אני לא הייתי בחופשה בחו"ל, ואמרתי אני חייב לעשות שינוי, כנראה שמשהו שאני עושה הוא לא ממש טוב בשבילי, אני חייב לעשות שינוי. לאורך כל הדרך, כמובן שאשתי ועודי כאן, תמכה בי, וממש, לא נוכל את זה ממש, בכל הרגעים מההתחלה, אמרה לי, אם אתה רואה פה משהו, תלך על זה, אני איתך. קודם כל, המון תודה לגברתי בשביל, באמת, נכתב אותי כל הדרך הזאת. המון תודה לכל החברים, לצוות שלי, שעכשיו הם בכלל, הם דחפו אותי הכי הרבה, זה ממש עבודת צוות, זה הכל בזכותם. אני יכול להגיד הרבה תודה לאור שי. אור שי הוא בן אדם שמי שמכיר אותו באמת מקבל חשמל, וזה הצוות חשמל שלנו. ויש פה בחורה אחת, שירן פרחי, לפני שנה אמרתי לה, היה איזה אירוע שאמרתי וואלה, אני לא מגיע לי לצאת לאירוע הזה, אם אני לא מביא איתי אורחים, היה מילודר בוטקאמפ, ואמרתי לעצמי אני לא יוצא לשם, אין מצב שאני יוצא לאירוע בלי אורחים. עשיתי מאמץ להזמין אורחים ולא הגיעו אורחים, ואומר לי מה אתה גנוב, תזמין את זה, תזמין, ואני לא הזמנתי, לא שמעתי לה, אמרתי לה לא מעניתי מה, אם אין לי אורחים אני לא מזמין את האירוע הזה. ועד שבועיים לפני הגיע אליי אור שלי, כאילו, אני אומר זה כמו דג שקפצתי לסירה. הוא בא, הוא נרשם, ואני בעצמי, כאילו, רק נרשם, הוציא את הכסף ההתחלתי להצטרף, ואז אמרתי, מה, אני אגיד לו, יש שבוע עכשיו, וזה. אז היה שבועיים, אחרי שבוע, הוא שומע שיש אירוע. אז הוא אומר לי, למה אמרת לי שיש אירוע? בוא, אנחנו נוסעים. הוא אומר לי, אנחנו נוסעים, מה אתה מדבר?
תוך שבוע הזמנו את המילתי לצאת מלון, נכון? אמרתי לו, בוא נעתה, בזכותך אני בא ו... תודה. חברים, חברים!